אומר רבי נחמן מברסלב, כל החולאים שבאים לאדם, באים אליו רק מקלקול השמחה. אומר את זה רבי נחמן בתורה חף דלת. זאת אומרת, אם ראית אדם חולה, בצער, עצוב, חשוך, למה זה קורה לו? תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. זאת אומרת, מי שעובד את השם בשמחה ובטוב לבב, חייב להיות שמח. מי זוכל להיות שמח? רק מי שמסתכל על כל דבר בצורה נכונה. בשמחה אותיות מחשבה, אומר רבי נחמן. רבותי, יש הרבה אנשים שמנסים לשמח אנשים אחרים. לא יכול להיות שמי שמשמח אנשים יהיה עצוב. כדי לזכות לשמחה, אני צריך לשמח מישהו אחר. ואז כמו שאני משמח אותו, מידה כנגד מידה, הקדוש ברוך הוא ישמח אותי. נכון? כולנו מכירים את זה. כל המתפעל על חברו נהנה תחילה. אז למה יש אנשים שמשמחים אנשים אחרים והם בעצמם עצובים? כי הם עושים את זה בשביל בצע הכסף. כי הם עושים את זה כדי לקבל משהו. הם לא עושים את זה לשם שמיים. כשאדם עוזר לאחרים לשם שמיים, תהיה לו ברכה, וזו הבטחה אלוקית. מסופר רבותיי על ליצן אחד שהלך לרב, אמר לו, כבוד הרב, אני עצוב, אני ממש עצוב. אמר לו הרב, יש פה ליצן, למה אתה בא אליי? יש פה ליצן, משמח את כולם, כל שני וחמישי עושה פה הופעות, לך לליצן. אמר לו, כבוד הרב, הליצן הזה, זה אני. אתם מבינים רבותיי, מי שמחפש אושר לא הולך לליצנים. מי שמחפש אושר הולך לרב, הולך לגדולי ישראל, הולך לתורה הקדושה, והתורה הקדושה מלמדת אותנו שכדי לזכות לשמחה, אתה צריך לשמח אחרים. אם אדם נמצא בעצבות, הוא נמצא בסוג של מוות, בחושך, בכדרות, במראה שחורה. אבל אם אדם תורם צדקה, כתוב הוא צדקה תציל ממוות, שאתה עוזר לאחרים, סופך שאתה עוזר לעצמך. לכן רבותיי, יהיה רצון שנהיה מהנותנים ולא מהמקבלים, תמיד נעניק, תמיד ניתן. אין בעיה גם שנקבל, אבל בעיקר שנהיה מהנותנים, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו תמיד לתת לאחרים, ועל ידי זה יושפע עלינו שפע גדול מן השמיים. אמן ואמן.